אלו מטמאין באוהל, המת, וכזית מן המת, וכזית נצל, ומלוא תרווד רכב, השדרה והגולגולת, עבר מן המת ועבר מן החי, שיש עליהן בשר כראוי, רוב העצמות מרוב הבניין או מרוב המניין, ורוב בניינו ורוב מניינו של מת, אף על פי שאין בהם רובע, תמאין. כמה הוא רוב מניינו? 125. ואלו מתמאין את המת, לכאורה, יכול להיות כאן קושייה. הרי המת הוא מתמא באוהל, ויש כזית מן המת. אז אם כזית מן המת מתמא באוהל, כל שכן המת שלם, אלא לא נצריכה אלא לנפל, שלא נתקשרו איבריו בגידין שאין בו כזית בשר. למה זה כמת? שהם פזורים ואין שם כזית בשר, בכל מקרה מתמא. עכשיו, הפירוש של רבי עקיבא מברטנורה, מה זה כל דבר ודבר שאמרה המשנה הקדושה. כזית נצל, מה זה נצל? זה בשר המת שנימוח ונעשה כמין לך שרוחה. ומלוא תרווד רכב, מה זה מלוא תרווד? זה כף בשיעורו מלוא חופניים. מלוא תרווד זה כף בשיעורו מלוא חופניים, שתופסים חופן בשני ידיים, כן? זה מלוא החופן. מה זה רכב? רכב זה גופו של מת כשקלה לחוטו ונעשה כמין אפר. זאת אומרת, עכשיו כשלוקחים את האפר הזה ויש מלוא, לוקחים חופן, ממלאים חופן בידיים, מלוא חופניים, שיעור כזה מתמה. ואין מלוא תרווד רכב מתמה אלא מן המת שנקבר ערום בארון של שיש, ומכוסה בכיסוי של שיש, עד שנודע בוודאי שאין בו תערובת ריקבון של בגד או של עץ או אפר אחר. אבל מת שנקבר בכסותו או בארון של עץ או באפר, אין לו רכב, וכן מת שנקבר חסר איבר, אין לו רכב. ממשיכה המשנה הקדושה ואומרת השדרה. השדרה והגולגולת, אף על פי שאין בהם בשר, מטמאים באוהל, לפי שצורת אדם ניכרת בהן. תכתיב בעצם אדם, עצם שניכר בו שהוא של אדם. עבר מן המת ועבר מן החי, תכתיב בחלל חרב או במת, עבר שהבדילתו החרב מן החי, הרי הוא כמת. ורוב העצמות, רוב הקו של עצמות, מרוב המניין או מרוב הבניין, רבותיי פרשו של מועטין נהיות בהן רוב מניין ורוב בניין, שאף על פי שאין בהן לא רוב המניין ולא רוב הבניין מטמאין. ורוב בניינו ורוב מניינו, רוב בניין הגוף או רוב מניין העצמות, אף על פי שאינו רוב בניין הגוף מטמאין, ואף על פי שאין בהם רובע. ורוב בניינו כגון השוקיים והירכיים והצלעות והשדרה, ורוב מניינו כגון ראשי אצבעות הידיים והרגליים וכיוצא בהן, ובלבד שיהיו קוף חף היי איברים, 125 איברים מטמאים. משנה ב', רביעית דם, ורביעית דם תבוסה ממת אחד, רבי עקיבא אומר משני מתים, דם קטן שיצא כולו, רבי עקיבא אומר כל שהוא, וחכמים אומרים רביעית. כזית רימה בין חיה בין מתה,
רבי אליעזר מטמא כבשרו, וחכמים מטהרים. אפר שירופים, רבי אליעזר אומר שיעורו ברובע, וחכמים מטהרים. מלוא תרווד ועוד אפר כברות, טמא, רבי שמעון מטהר. מלוא תרווד רכב שגבלו במים, אינו חיבור לטומאה. רביעית דם שיצא כולו לאחר מיתה, זאת אומרת, בן אדם שמת, ויצא ממנו רביעית דם לתוך אוהל, הוא מטמא. ורביעית דם תבוסה שיצא מקצת רביעית מחיים, ומקצת לאחר מיתה, וביחד נוצר רביעית, שיעור רביעית. יצא קצת כשהוא חי, יצא קצת כשהוא מת, והתערבב ביחד לשיעור רביעית, הוא מטמא. תבומה, לשון מתבוססת בדמייך, ורביעית דם שיצא כולו לאחר מיתה דאורייתא. זה אסור מדאורייתא או מטמא מדאורייתא. שדכתיב, באמת בנפש. אבל דם תבוסה אינו אלא מדרבנן, ושנו דם מה זה, מה מטמא, גם דם מדאורייתא וגם דם מדרבנן. כן? ממת אחד ולא משני מתים. כסברי רבנן סבורים חכמים שאם יש למסורת ועל כל נפשות מת לא יבוא, וכתוב נפשות כתיב חסר, זאת אומרת נפשות כותבים עם ו, בויקרא כף א' כתוב נפשות בלי ו. למה? כדי למעט שרק נפש, כי במילה של נפש שהיא מתה רק נפש אחד, ממת אחד. רבי עקיבא אומר משני מתים, חצי רביעית ממת זה וחצי רביעית ממת אחר, מטמא באוהל, שסבר יש אם למקרא. חכמים אומרים יש מסורת למקרא, רבי עקיבא אומר יש אם למקרא. נפשות מת משמע שתי נפשות ושיעור אחד, מדלא כאמר נפשות מתים, ואין הלכה כרבי עקיבא. רבי עקיבא אומר כל שהוא, כן, שנינו במשנה, רבי עקיבא אומר לגבי דם קטן שיצא כולו. רבי עקיבא אומר מתי הוא מטמא? בכל שהוא. כשם שטמא בעצמות רוב מניין ורוב בניין, אף על פי שאין בו רובע הקו, שהוא שיעור המיוחד לעצמות, כך טמא בדם הקטן שיצא כולו, אף על פי שאין בו רביעית, שהוא שיעור המיוחד לדם. וחכמים אומרים רביעית. אם אמרת בעצמות שבידוע שכולו לפניך, תאמר בדם, כשאני אומר נשתיירה ממנה טיפה כלשהו, ולא יצא כולו. והלכה כחכמים. כזית רימה שנולדה בבשר המת, מטמא כבשרו. שרימה היוצאה מן המת אפילו חיה, כבשר המת היא חשובה, משום שאדם מחיים יקרה רימה. דכתיב, אף כי אנוש רימה. וחכמים מתארים, והלכה כחכמים, אפר שירופים, אדם שנשרף ונעשה אפר ולא נתערב בו מאפר עצים, שיעורו ברובע קו אפר, זה השיעור שלו, רובע קו, מטמא. וחכמים מתארים והלכה כחכמים. אפר כברות, אפר שמעורב בו דם ולכה של מת, ומלוא תרווד ועוד טמא, לפי שאי אפשר למלוא תרווד, ועוד שלא יהיה בו מלוא תרוות רקב, דאמר לאל שהוא טמא. ואחי נמי, מאירי, מדובר באמת שנקבר ערום בארון של שיש, שאין אפר אחר מעורב בו. רבי שמעון מטהר, והן הלכה כרבי שמעון,
ואינו חיבור לטומאה, ואם העיל על מקצתו, אינו כאילו העיל על כולו, וכן לעניין מגע. משנה ג' אלו מטמאים במגע ובמסע, ואינן מטמאים באוהל. זאת אומרת, ישנן טומאות שהן לא מטמאות באוהל שנמצאות שם, אבל מאידך, אם נוגעים בהם, או אם מרימים אותם ונושאים אותם, כן? אז הם מטמאים. איזה? עצם כסעורה, וארץ העמים, ובית הפרס, עבר מן המת, ועבר מן החי, שאין עליהן בשר כראוי. השדרה והגולגולת שחסרו, כמה הוא חסרון בשדירה, בית שמאי אומרים שתי חוליות, ובית הלל אומרים אפילו חוליה אחת, ובגולגולת בית שמאי אומרים כמלוא מקדח, ובית הלל אומרים כדי שינטל מן החי וימות. באיזה מקדח אמרו? בקטן של רופאים. דברי רבי מאיר, וחכמים אומרים, בגדול של לשכה. כן, אומרת המשנה, במגע או במסע ואינם מטעמים באוהל, עצם כסעורה. עצם כסעורה זה שיעור, כן, מטמא במגע או במסע, דכתיב, ועל הנוגע, ושם לא נאמר בעצם אדם, ללמד על עצם כסעורה שמטמא במגע, אף על פי שאינו ניכר שהוא של אדם, אבל באוהל, אדם כי ימות באוהל כתיב, ובעצם לעניין טומאת אוהל, בעינן שיהיה ניכר שהוא של אדם. זאת אומרת, בגלל שכתוב באוהל אדם ממש, אז שם צריך להיות ניכר שהוא של אדם. אבל כאן, בעצם הזאת, כן, זה לא ניכר שהעצם הזאת היא של אדם, יכול להיות של גם של בהמה או משהו כזה, בכל זאת הוא מטמא במגע או במסע כסעורה. אומרת המשנה, וארץ העמים, ארץ העמים כל חוץ לארץ, קרי ארץ העמים. ואך המדובר בגוש אפר, שבא מחוץ לארץ, שהוא מטמא במגע או במסע, ואינו מטמא באוהל, אבל הנכנס לארץ העמים אפילו לא נגע ולא נסע, כגון שהרוכב על סוס תמה, שעל אווירה של ארץ העמים נמי גזרו. כאן מדובר ארץ העמים, בן אדם שהביא חול מחוץ לארץ, זה מתמה במגע או במסע. בית הפרס זה שדה שנחרש בקבר ונשברו עצמות המת, ונדושו באפר אותו שדה, ופרס מלשון פרוסה, הלא פרוס לרעב לחמך, זאת אומרת אפילו שהוא נפרס בכזה מצב, מטמא, השדה הזאת מטמאה בנגיעה או במסע. כמה חסרון בשדרה ולא יטמא באוהל, אלא במגע או במסע, הרי אמרנו מקודם ששדרה וגולגולת מטמאים באוהל. כמה צריך שיהיה שיעור, כמה צריך שיהיה חיסרון בשדרה שלא יתמה באוהל, אלא רק במגע או במסע, כמלוא מקדח. מה זה כמלוא מקדח? כך בשמיים אומרים. מלוא רוחב הנקב שנוקבין במרצע. ונאמר שם במשנה, כדי שינטל מן החי וימות. בית הלל אומרים כדי שינטל מן החי וימות, זאת אומרת בשיעור שאם אתה נוטל את העבר הזה מן החי הוא ימות, וחכמים שיערו את זה בחסרון כסלע, גודל של סלע. ונאמר שם איזה מקדח נאמר? בקטן של רופאים, במרצע קטן שהרופאים פותחים בו הנגעים, וזה אם יהיה מלוא רוחב הנקב הזה של אותו מרצע הקטן הזה, בכזה הוא כבר מטמא. בגודל של לשכה, ושיערו חכמים שהוא נקב כפונדיון. שהרי אומרת המשנה, חכמים רואים בגודל של לשכה. כן, איזה מקדח נחלקו באיזה מקדח אמרו, וחכמים רואים בגדול של לשכה, מה זה בגדול של לשכה? זאת אומרת,
שיערו חכמים את הגודל של אותו נקב כפונדניון. זה גודל של הנקב. משנה ד', הגולל והדופק מטמאים במגע ובאוהל. כן? גם הגולל וגם הדופק מטמאים במגע ובאוהל. גם במגע וגם באוהל. ואינן מטמאים במסע, אבל אם מישהו נושא אותם, הוא לא מטמא מזה. רבי אליעזר אומר, מטמאים במסע. זאת אומרת, מסע זה כמובן ששמים את זה באיזה, או כלי או משהו, ודרך הכלי הזה מרימים את אותו דבר ונושאים אותו, זה נקרא במסע. שהרי אם הוא נוגע בו, כבר הוא נטמא. רבי אליעזר אומר מטמאים במסע, הוא חולק על חכמים ואומר שגם במסע הם גם מסע הם מטמאים. רבי יהושע אומר אם יש תחתיהן אפר כברות מטמאים במסע, ואם לאו אינן מטמאים במסע. זהו הדופק, את שהגולל נשען עליו, אבל דופק דופקין טהור. הגולל, מה זה הגולל? אבן גדולה ורחבה שסותמים בפי הקבר מלמעלה, היא מטמאה במגע ובאוהל. מלשון וגללו את האבן. והדופק, שתי אבנים גדולות, אחת מצד זה ואחת מצד זה, שהגולל נשען עליהן. והדופק, זה שתי אבנים גדולות, כן? אחת מצד זה ואחת מצד זה, שהגולל נשאל עניהן, ומטמאים במגע או באוהל, כמו שכתוב, ועל הנוגע בעצם, או בחלל, או במת, או בקבר, מה המת מטמא במגע ובאוהל, אף קבר מטמא במגע ובאוהל.